ממשיכים לפרק המגזין שלנו בסדרת כתבות חדשה שנביא כאן החל מהערב, חזון בהקיץ, שתעסוק בשאלה האם פתרון שתי מדינות לשני עמים נקבר סופית. 7 שנים חלפו מאז נאום בר אילן המפורסם של ראש הממשלה נתניהו, שבו הבהיר כי הוא תומך בפתרון של חלוקת הארץ. מאז חלו שינויים כבירים במציאות הישראלית. הפרק הראשון בסדרת הכתבות של אור הלר וספי עובדיה, חזון בהקיץ. הנה. שהיינו אני, אתה והוא במקום אחד, כן. זה נגמר לא טוב עבורו, עבור המנהיג האחר הזה. שלום. שלום, אדוני. כאן זה מנהיגות אחרת? מה שלומך? בסדר, ברוכים הבאים. בבקשה. אתה לוקח ברצינות את המחשבה, הקמת מפלגה, אופרציה פוליטית. נחליט. כבר למעלה מ-20 שנה שבוגי יעלון נמצא כמעט בכל צומתי ההכרעה של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, עוד מימיו כראש אמ"ן בימי אוסלו של רבין. אני תמכתי באוסלו, מודה. לפני שהכרתי את ההסכם. כרמטכ"ל באינתיפאדה השנייה, הצטרפותו לליכוד של נתניהו. מצאתי התאמה בין הדרך שאני חושב שהיא נכונה לתנועת הליכוד, אני רואה בבית אמיתי. ועד תפקידו כשר הביטחון, תפקיד שהסתיים בהדחה דרמטית, על רקע פרשת החייל היורה אלאור עזריה, והמאבק הערכי שניהל ביחס אליה. אינני מתחרט כהוא זה על עמדותיי המקצועיות והערכיות, גם אם הדבר הביא לסיום תפקידי כשר הביטחון. אני שלם עם דרכי ולא אסטה ממנה. אחד, צריך לחנך את האנשים שלנו, כבר את הדור הצעיר, לא לשמוע קריאות מוות לערבים באצטדיונים. וכשהם חיילים, אז להקשיב למפקדים שלהם ולא לפוליטיקאים, כשמדובר על הוראות פתיחה באש ועל ערכי צה"ל ומוסר יהודי, איפה יורים ואיפה לא יורים, כן, בין לא תרצח לבין הקם להורגך, השכם להורגו. לצערי, האירוע שהזכרת, הפוליטיקאים משכו אותו לכיוון רע מאוד, וזה רק מזיק לנו. אני חושב שפה צריך לדעת לשמור על צלם האנוש שלנו, כי אנחנו בסוף נחיה לעצמנו את הבור, אם זה ילך וידרדר ונתבהם. זו הפעם הראשונה מאז נפרד מלשכתו בקריה שיעלון מתיישב מול מצלמה. היה לי ברור כשאני מחליט להתפטר, אני לא בורח מאחריות, אלא אני מתכוון להעמיד את עצמי לרשות הציבור. כעת כשהוא יושב ביציע, במה שנראה כמו מטה מפלגה עם סיסמה ולוגו, מציג יעלון תפיסה מדינית ימנית מגובשת ביחס לפלסטינים. אני חושב שניתן להגיע להסכם בלי לדבר על טרנספר והקירה, לא של יהודי ולא של ערבי. אפשר להביא את היהודי לכל מקום שהוא יושב בו, בלי אפילו שהוא מתחכך עם פלסטיני, ובלי שפלסטיני מתחכך איתו, ופלסטיני ייסע מג'נין ועד חברון בלי לראות חייל ובלי להתחכך. אם רוצים שלום, אם רוצים לדחוק אחד את השני ממקומות מושבם, אז ככה זה נראה. צריך להיות טיפש די גדול בשביל להאמין בהיתכנות של מדינה פלסטינאית. هاي الأرض إحنا بنقول عنها فلسطين طبعاً الداخل والخارج بنقول عنها فلسطين. כשאני מדבר על שלום, זה לא אומר שאני לא אלחם ברוצחים. במסע הזה, בתוך ומחוץ לקו הירוק, יצאנו לבדוק האם פתרון שתי המדינות עדיין חי. יש חשיבות יתר לדעת קרב מגע כשאתה גר בעתניאל? אני חושב שכן, אני חושב שבארץ, בכללי. האם הרעיון ששני העמים יחיו זה לצד זה נותר רלוונטי, או שמא העובדות בשטח כבר קבעו את המציאות? I speak to you today as a lifelong supporter and true friend of Israel. חילופי ההנהגות הפוליטיות בעולם, הבנייה ביהודה ושומרון. העולם בז למדינה שמוכנה לוותר על שטח שלה. אינתיפאדת היחידים שהסיום שלה נראה רחוק מתמיד. כל אלה הם חלק מגל השינויים הכבירים שמתרחשים בזירה המדינית, אלה שעומדים לפתחה של ההנהגה הישראלית, לפתחו של נתניהו. נתניהו נכנס מהדלת הזו, כולם המתינו לו, כלי תקשורת מהארץ, מהעולם, כולם רוצים לשמוע מהו החזון המדיני של ראש ממשלת ישראל החדש, איש הימין, אידיאולוג בן של אידיאולוג, שהטיף כל השנים נגד מדינה פלסטינית, אבל בעיקר הימין, שרצה לשמוע איך מנהיג הימין החדש מקעקע את מה שהשמאלנים הטיפו לו כל הזמן הזה, שתי מדינות לשני עמים. נהיה מוכנים בהסדר שלום אמיתי, להגיע לפתרון של מדינה פלסטינית מפורזת לצד המדינה היהודית.
תאמרו את האמת, תגידו זאת כוונתנו, למסור את ליבה של ארצנו לערפאת, להקים שם מדינה פלסטינית. כן למדינה פלסטינית פירושו לא למדינה היהודית, וכן למדינה היהודית פירושה לא למדינה הפלסטינית. נהיה מוכנים בהסדר שלום אמיתי להגיע לפתרון של מדינה פלסטינית מפורזת לצד המדינה היהודית. אי אפשר לבצע את הדברים שנאמרו בנאום בר אילן, אין שם כוחות לשלום, אין פרטנר לשלום. היעד המוסכם של שתי מדינות לשני עמים. דוקטור חגי בן ארצי, אנחנו נמצאים עכשיו במה שאוהבים לומר סלע קיומנו, אבל זה גם סלע המחלוקת. חגי בן ארצי, אחיה של שרה נתניהו, רעיית ראש הממשלה, הכיר את נתניהו מקרוב, לא רק כבן משפחה, אלא גם כאיש שיח מדיני ואידיאולוגי. הוא היה קרוב מאוד לראש הממשלה בתחילת דרכו. הוא קיבל חינוך מאוד ציוני, והיסוד של החינוך הציוני שחזרנו הביתה לארץ ישראל, שהיא המולדת ההיסטורית של עם ישראל. זה חיבור שהוא רק היסטורי או שהוא גם חיבור אמוני? חיבור היסטורי. כלומר, אצל ביבי זה הנושא האמוני הדתי לא משחק תפקיד. לא קיים? לא משחק תפקיד. הוא מאמין באלוהים? הוא כך, אני לא רוצה לענות על השאלה הזאת. כשאנחנו שומעים אותו נותן את נאום שתי המדינות, נושא את נאום שתי המדינות. תמרון מדיני בלבד. חרטה ברטה בלשון החבר'ה? לא חרטה ברטה. תמרון מדיני זה לא חרטה ברטה. זה אומר, אני אעשה תרגיל מדיני, ואני אגיד אני מוכן, ואני אוכיח לעולם שלא, אני מכשיל את המהלך הזה, הערבים מכשילים אותו. זה תמרון מדיני. בן ארצי, איש ימין ואקדמיה, לא היה רק בן משפחתו של ראש הממשלה, אלא גם שותף לחיבור הספר מקום תחת השמש, אולי התנ"ך של הימין, בו מפרט נתניהו על למעלה מ-500 עמודים, כיצד רעיון שתי המדינות הוא סכנה קיומית למדינת ישראל. ואצלו שני האלמנטים האלה, היסוד האסטרטגי והיסוד הציוני, אומרים אין מקום למדינה פלסטינאית. התפיסות המשותפות והקשר המשפחתי יניבו ידידות וקרבה גדולה, שתתפרק עם החלטת נתניהו לשחרר למעלה מ1,000 מחבלים בעסקת גלעד שליט. עסקת שליט הוציאה אותי מדעתי. מאז אין שום קשר. הוא לא יוכל להגיד ידיי לא שפכו את הדם הזה. ברוך מזרחי לא פחות חשוב. היה ברור שישחררו וירצחו. וביבי לא יכול להגיד ידיי לא שפכו את הדם של ברוך מזרחי. בן ארצי אומנם משוכנע שמדובר בתמרון מדיני, אבל מי שישב לצידו של נתניהו ברגעי ההכרעה, יאמר גם קצת אחרת. אם אתה מסכם את הקדנציה הראשונה שלו, את אותם 3 שנים, הוא הלך בכיוון של הסכמה לישות פלסטינאית, מוטיב שיחזור על עצמו גם בנאום בר אילן. נתניהו לא רוצה לספח את יהודה ושומרון. עוד דבר אחד שחזר כמוטיב אצלו, מושג המובלעות. הוא שקל אי פעם ברצינות להשאיר מתיישבים יהודים תחת שלטון פלסטיני? אני לא יודע אם הוא שקל, אבל לדעתי הוא חושב את זה. כשאני רואה את ההתנסחויות שלו לפעמים, כשאני רואה שהוא אומר שמתנחלים לא יפונו, התשובה היא, הדרך שהם לא יפונו, זה בכך שרובם יהיו בגושי התנחלות שיסופחו לנו, וזה ברור, ואלה שמסיבות כאלה או אחרות הם לא בנגישות וברציפות, יהיו במובלעות. פתרון שתי המדינות הוא בכלל ריאלי ב-2016? קודם כל, כשמדברים על סיסמאות, שמעת מפלסטיני אומר 2 מדינות לשני עמים? הם מתעקשים להגיד 2 מדינות, כי הם לא מכירים בקיומו של העם היהודי. בואו נתגבר על זה קודם כל, לפני שניגשים לאיפה יהיו הגבולות ומה קורה עם זה ומה קורה עם אחר. הבנת גישתו האמיתית של נתניהו לפתרון שתי המדינות חיונית לבחינת השאלה האם הפתרון הכה מדובר, היחיד כמעט שמונח כאן על השולחן בעשור האחרון, אכן הפך את נשמתו. רוב הימין הישראלי, כולל נתניהו, לא מאמינים שאפשר לחתום על הסכם שלום עם הפלסטינים. זאת אומרת, ההסכם הזה, הסופי, שבו אתה פותר את הסכסוך, הוא לא באמת קיים. זה כמו הציפייה למשיח. מה עם הדורות הבאים? מה עם הרוב היהודי? מה עם שליטה על המחשב לא רוצה? בתפיסתו של נתניהו, וצר לי על מה שאני אומר את זה, טובת המדינה וטובתו הפוליטית חד הוא. מדבר אחד ניתן להתרשם באופן מובהק, בניגוד לראשי ממשלה הקודמים, אצל נתניהו לא חל שינוי תפיסה עמוק ביחס לסוגיה הפלסטינית.
הבסיס האידיאולוגי שאיתו התחיל נותר על כנו פחות או יותר. נתניהו לא דוחף לפתרון קבע, לעתים הוא נגרר לשדה המדיני, פעם אומר כך ופעם אומר אחרת. יש שיטענו נגדו כי הצהרותיו משתנות בהתאם לצורך הפוליטי המיידי. העולם היה רועד אם ביבי היה עומד והיה אומר לאונסקו I'm opening the New Testament here on this Temple Mount Jesus Christ spoke and he preached. מה, אתם השתגעתם? כך הוא היה צריך לדבר. ומי שמדבר כך זה בנט. תגיד, איך אתה רוצה שביבי ושרה יסלחו לך אם אתה אומר דבר כזה? בנט, רק בנט. אני אומר... לא, עכשיו אתה מחוק בבלפור, גמרת. שלום אור וספי. אהלן. אז ראינו הרבה מאוד שינויים בעמדות של ראש הממשלה נתניהו בנוגע לפתרון שתי המדינות. אתה יכול לסכם איפה הוא נמצא היום? אפשר לדעת? היום הוא לא נדרש לזה, לשמחתו הגדולה, אבל נתניהו הוא פסימיסט גדול, והוא גם באמת חרד מהלחצים המדיניים והפוליטיים שבהרבה מקרים מכווינים אותו וקובעים את פעילותו וגם את הצהרותיו. נדמה לי שבשלב הזה נתניהו לא נדרש לזה, אבל אם וכאשר יבשילו התנאים מבחינתו, הוא יהיה מוכן למדינה מינוס, לשמחתו, היום הוא אפילו לא צריך לחזור על זה. אגב, הערב בחצות, נתניהו יעבור את זמן הכהונה של דוד בן גוריון וישבור שיא מאז קום המדינה, זמן טוב להחליט לאן הוא רוצה לקחת אותנו. בהמשך הסדרה אנחנו אומרים, אם פתרון שתי המדינות מת, אז מה כן? אנחנו בוחנים גם פתרונות מימין, גם פתרונות משמאל, ואיך לומר, נראה שהבוקה והמבולקה הזאת תלווה אותנו. ומחר נפרסם סקר שיפתיעו אתכם לגבי עמדת הציבור בסוגיה הזאת. אוקיי, אז ניפגש מחר, חברים. תודה. תודה.